אנחנו הכי חזקות, הם החלשים. אם מישהו צריך להפעיל כוח עליי ולהיות אלים כלפיי, הוא החלש. אני העוצמתית, אני החזקה. ובשנייה שהטפילים האלה והמתעללים הסמויים האלה מרגישים שאני מתחזקת, הם נחלשים. והרבה פעמים יוצא שכשאני עוזבת אותו, רמת החיים שלי עולה פלאים ורמת החיים שלו יורדת. אפילו שהוא עושה הצגות. ואם הוא קפץ מהמערכת יחסים איתך לזוגיות אחרת ובגד בך, או הלך עכשיו עם איזה בחורה בת 24 שהיא תחליף שלך, אתם רק יכולות להגיד, בורא עולם, תודה שאהבת אותו מחיי, ומסכנה הבחורה הזאת שהולכת להיות איתו.